אז שלום לכולם ונעים מאוד, אני אחת מהמייסדות של מרחב טובי לפיתוח התודעה, והיום באמת אני הולכת לדבר איתכם על שבעת השרירים הרוחניים, לזכור אותם לפיתוח תודעת שפע. אני אגיד שמסע חיינו הוא בעצם מתרחש בפער בין איפה שאנחנו נמצאים לאיפה שאנחנו רוצים להיות. על הפער הזה מתרחש תהליך הגשמת מאוויי הנשמה שלנו. ואת המסע הזה אפשר לעבור בקושי, במאבקים, עם מערכות יחסים לא טובות, עם קושי בבריאות, ואפשר לעבור את המסע הזה אחרת, ממקום של ביטחון, של יציבות, עם מערכות יחסים טובות, עם בריאות טובה, ומה שיקבע, כמו שאנחנו יודעים פה במרחב התודעה, מה שיקבע איך ייראה המסע שלנו, זו התודעה שלנו. וכשאני מדברת באמת על תודעה אחרי מחקר באמת של 14 שנים, כשאני מלווה אנשים להגשמה אישית והגשמה עסקית, ובעצמי עוברת תהליכים, חניכות מעולם התודעה, מעולם הרוח, בעצם יצא ספר השנה, כמו שאלון אמר, ששם בעצם אני מאגדת מה זה אומר תהליך של הגשמה, ומה הם בעצם הרכיבים שמשפיעים לנו על התודעה. ואת כל הדבר הזה הגדתי במודל שנקרא Be Happy, אוקיי? שכל רכיב שלו בעצם משפיע על התודעה שלנו. אז בואו ככה נתחיל את הסקירה. אז כשאנחנו מדברים על Be, בסדר? אנחנו מדברים על Beliefs, על האמונות שלנו, אוקיי? כשאנחנו מדברים על E, אנחנו מדברים על Emotions, על הרגשות שלנו, וכשאנחנו מדברים על סליחה, על H, אנחנו מדברים על Habits, על ההרגלים שלנו. ואני קיבצתי אותם ככה עכשיו, יש הרבה מה להגיד על כל אחד בגלל הזמן, אבל אני באמת אדבר על כל רכיב, מה זה אומר שריר מנוון, ומה זה אומר שריר מפותח. עכשיו, למה קראתי לזה בכלל שרירים? כי כמו שהגוף שלנו, כדי שהוא יהיה בריא וחסין מווירוסים, וחסין מול פציעות, וככה יוכל לעזור לנו לממש את עצמנו, אנחנו צריכים שרירים טובים, אוקיי, ומפותחים. אותו דבר, התודעה שלנו צריכה להיות בריאה, יציבה, מאוזנת, כזאת שיכולה לעזור לנו לחולל שפע, אוקיי? ולכן קראתי לזה שרירים כדימוי. וכשאני מדברת באמת על השלושה הראשונים, אני שואלת מה זה אומר אמונות ורגשות והרגלים שבעצם מחוללי שפע, ומה זה אומר אדם שיש לו שריר מפותח. אדם עם שריר מנוון, נקרא לזה ככה, בסדר? יודע אולי לזהות שהוא מפחד ושהוא דואג, ושיש לו אמונה שאומרת שרוחניות לא הולכת עם שפע כלכלי, אבל הוא לא יודע לעשות את תהליך ההתמרה, אוקיי? הוא לא יודע לבד להגיד וואלה איך אני הופך את הדאגה לרגשות שהם מחוללי שפע, כמו ביטחון, כמו ידיעה פנימית, כמו אופטימיות, וככל שאנחנו השריר שלנו מפותח אנחנו יודעים ויכולים לעשות את זה לבד. כשאני מדברת על ה-A של האפי, אוקיי? אני מדברת על awareness. מה זה אומר שריר מנוון ב-awareness? זה אומר שאני לא מצליח למצוא את שורש הבעיה. אני רואה שיש לי קושי כלכלי ושיש לי מערכות יחסים שהן לא טובות, ואני לא מבין מה השורש של הבעיה. אני לא מבין גם ששורש הבעיה נמצא בתודעה שלי. הרבה פעמים אני מסתכל על גורמים חיצוניים. אדם עם awareness, מה שנקרא שריר רוחני מפותח, הוא אומר וואלה אני מבין את שורש הבעיה, אני יודע לאתר אותה מצוין, ולא רק שאני יודע לאתר אותה, אני יודע גם להגיד שמשהו בתודעה שלי צריך להשתנות, אני לא תולה את זה בגורמים חיצוניים. יכול שהתודעה שלנו כמובן מפותחת, יכולת הבחירה שלנו עולה, והיכולת שלנו בעצם לייצר מציאות למרות הנסיבות עולה. וכשאני מדברת על ה-PP, בסדר? מתוך ה-Happy, אני מדברת על People and Partnerships, זאת אומרת איך אני מנהלת מערכות יחסים. האם שריר מנוון, זה אומר מערכות היחסים שלי הן מערכות יחסים הישרדותיות, זה אומר מצמצמות, זה אומר שיש לי באמת מאבקים שם וקונפליקטים, ואני לא יודע לייצר התרחבות במערכות היחסים שלי עם אנשים ובשיתופי פעולה. אדם עם שריר מפותח יודע לנהל מערכות יחסים סינרגטיות, כאלה שהן מרחיבות, שהן מצמיחות, שהן מייצרות ומחוללות שפע.
וה-Y שהוא מה שנקרא הרכיב האחרון זה ה-yourself, אוקיי? אדם שהשריר שלו מאוד מפותח, מאוד מאוד מחובר למהות, לכל הנשמה שלו, אני אקרא לזה אפילו לאינטואיציה, להדרכה הפנימית. אני יודעת קודם כל מה באתי לעשות פה, ואני יודעת להקשיב להדרכה הפנימית שלי, ואני גם פועלת עם ההדרכה הפנימית שלי. יש לי טרסט גבוה וידיעה פנימית עמוקה שאני יכולה לסמוך על הדבר הזה ואני פועלת איתו. אדם שיש לו yourself, מה שנקרא שריר נמוך, הוא מנותק מהעצמי שלו, הוא מנותק מהחיבור הזה לקול הפנימי, לאינטואיציה שלו, שגם אם הוא שומע לפעמים ומקשיב ויודע שהאינטואיציה שלו אומרת משהו מסוים, הוא לא פועל עם האינטואיציה, וזה כמובן משפיע גם על האמון שלנו בעצמנו ובעולם. אז